כמו תמיד אני שמח להיות בישיבה, אף על פי שהיום קשה לומר בכלל אני שמח. היום בלילה זה ערב תשעה באב, מחר בלילה כולנו נשב על הרצפה וכונן על חורבן בית מקדשנו ותפארתנו. ואני חושב שבשנה הזו אנחנו מרגישים את הכאב של חורבן הבית באופן יותר חד מאשר בשנים אחרות. מלחמה הזו מתרחשת עלינו כבר יותר מעשרה חודשים, ואנחנו לא יודעים מה יולד יום. קודש ברוך הוא יעזור. אז אלה ימים לא פשוטים, ימים שלפני תשעה באב, ובפרט כאשר שוב ארץ ישראל נמצאת בצרה, שהקדוש ברוך הוא יעזור ויגן ויושיע. אז הסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום היא סוגיה של צום תשעה באב. במסכת תענית דף למד עמוד א', תנא רבנן, כל מצוות הנוהגות באבל נוהגות בתשעה באב. אסור באכילה, בשתייה, בשיחה, בנעילת הסנדל, תשמש אמת, ואסור לקרות בנביאים ובכסובים ולשנות במשנה ובתלמוד. כל הדברים שאבל אסור בהם, כולנו אסורים בהם בתשעה באב. ורבים שואלים, בתחילת הברייתא כתוב, כל המצוות הנוהגות באבל נוהגות בתשעה באב, אסור באכילה ושתייה, אבל אבל מותר לו לאכול ולשתות. אז האם איסור אכילה ושתייה זה משום אבלות? הלא אין חובת תענית לאבל. אז אחת השאלות היסודיות, מצד אחד מפורש בברייתא שתשעה באב דיני אבלות נוהגים בו, ולכן יש איסור של חמישה עינויים, ואסור ללמוד תורה כי פקודי השם ישרים משמחי לב. מאידך יש שלוש הלכות שלגביהם תשעה באב דינו כיום הכיפורים. טוב קוף נום גימל, סיב בייס, כתוב תשעה באב לילוי כיומו, הצום היחיד שהוא מעגל של 24 שעות, יממה שלמה, כל יתר הצומות שקשורים לחורבן הבית, מלבד יום הכיפורים, הם רק מעלות השחר עד צאת הכוכבים. ולידע כתוב בשולחן ערוך, שתשעה באב לגבי דין זה דינו כיום הכיפורים. תקנ"ד ד' סעיף ה' למדנו, עוברות ומניקות, נשים עוברות ונשים מניקות, מתנות ומשלימות בתשעה באב כשם שמתנות ומשלימות ביום הכיפורים. הרי לנו שתי הלכות בתשעה באב שהחמירו בתשעה באב בחומרות של צום יום הכיפורים בניגוד ליתר הצומות. ביתר הצומות אישה מעוברת או אישה מניקה פטורה מן הצום, בתשעה באב חייבת כיום הכיפורים. יתר הצומות הם רק מאורות השחר עד צאת הכוכבים, ורק תשעה באב לילו כיומו, ועוד מוסיפים תוספת כמו יום הכיפורים. ולכן יש לשאול, חמשת העינויים בתשעה באב הם רק מדין אבלות כמפורש בברייתא, או שמא גם חמשת עינויים אסורים כמו ביום הכיפורים? כי גם ביום הכיפורים אסור אותם חמישה דברים, רחיצה, שיחה וכדומה. אז מנחת חינוך שי"ג ג' והבריסקרו בגריז על הרמב"ם בהלכות תעניות, שניהם אומרים שני דינים בחמשת עינויים בתשעה באב. תודה רבה. אז אם אנחנו מזכירים את בריסק, כמובן שזה שני דינים. חלק גדול מתורתם של רבותינו לבית בריסק מבוססים על המושג, על הגדר של שני דינים. אז אומר הבריסקרוב, קדם לו מנחת חינוך, איסור רחיצה בתשעה באב, כמובן שזה מצד דיני אבלות, כמפורש בברייתא במסכת תענית למד עמוד א', אבל זה לא יכול להיות רק מדיני אבלות, משום שבתשעה באב כתוב לעדי בשולחן ערוך, אסור להושיט אצבעו במים.
וגם כשמחייבים אנחנו בנטילת ידיים, זה רק עד קצה האצבעות, ואבל מותר לו לרחץ את פניו, ידיו ורגליו. הרי שאיסור רחיצה בתשב חמור יותר מאשר באבילות. אז איך יכול להיות שאיסור רחיצה בתשב זה רק משום דיני אבילות? אז איך יכול להיות שטפל חמור מן העיקר? כאשר אנחנו עומדים שכל דבר עושר בעובר אסור בתשב ולכן אסור לרחוץ, אז איך יכול להיות שדין רחיצה בתשב חמור יותר מאשר באבל? ולכן אומרים מנחת חינוך ורבבל מבריסק, שני דינים באיסור רחיצה בתשב, גם מצד יום הכיפורים, וביום הכיפורים אסור להושיט אצבעו במים, כך גם בתשעה באב. והרב, ביום כיפור סיבת האיסור, למה אסור להם? אז בהזדמנות אחרת ובמנחת אשר חלק ב' על מועדים, סימן, הספר הזה לפניי, אני לא זוכר איזה סימן. סימן למדבר, יש עריכות גדולה, ומאז שהספר יצא לאור, הסימן הזה התרחב ללא היכר, וכתבתי שכל גדרי עצמות בישראל, ובגרסה האחרונה לשיעור הזה הבאתי למדבר מקורות, וכל עצמות מחולקים לארבעה גדרים. אז אנחנו מכירים את ארבעה אבות נזיקין, במנחת אשר בכמה מקומות כתבתי שיש ארבעה אבות בקניינים, והיום אני אומר ארבעה אבות בתעניות. וחילקתי את כל התעניות שמצינו בבית ישראל ארבעה גדרים. תשובה, ריצוי, אבל וזכר. הגדר הנרחב ביותר, תשובה. אבו הון דקולהו, יש רק תענית אחת שהיא מן התוירו, וזה תענית ביום הכיפורים. ויש 20 צומות שהמכנה המשותף שבהם הצד השווה תשובה. אנחנו מתענים במסגרת חזרה בתשובה וכפרת אבון. הגדר השני, ריצוי. כאשר אנחנו מתפללים לקודש ברוך הוא ומבקשים רחמי שמיים, הדרך לרצות פני עליון בתפילה, בשופר ובתעניות, מתענין ומריעים. הגדר השלישי, אבל, וזה בעיקר ארבעת עצומות שקשורים לחורבן הבית, שמוסה בתמז, עשרה בטבת, צום גדליהו, והשיא תשעה באב, כל אלה משום אבל. הגדר הרביעי הוא הגדר המחודש ביותר, תענית אסתר ותענית בחורים שהם זכר. זכר התעניות שהתענו אבותינו בימי קדם, וזכר לנס, לניסים שזכינו בהם על ידי דברי עצומות וזעקתם. אז האיסור של חמישה עינויים אנחנו מוצאים בשתי מקורות, גם באבל, אבל אסור לו לתענוג, להתענג, ולכן הוא מצווה בחמישה עינויים, וגם ביום הכיפורים. ביום הכיפורים אין שמץ של אבילות, אין סיבה להתאבל, להפך, חוזרים בתשובה ומתפללים ומצבים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו שנה טובה ומתוקה. ולכן יום הכיפורים לא קשור לעבר, ואף על פי כן בשני אלה נאסרנו בחמישה עינויים. הצד השווה צער, אז אדם אמור להצטער כאשר יושב בעבר, והוא אמור להצטער על עבירות שבידו כאשר הוא בא לחזור בתשובה והוא רוצה לכפר עוון. ולכן כאשר בתשעה באב עשו לנו חמישה עינויים, ולהדיה כתוב בברייתא שזה משום אבילות, אבל רבי סקולוב טוען זה גם משום שהחמירו בתשעה באב כמו ביום הכיפורים. יום הכיפורים לכפר עוון, תשעה באב זה בעיקר יום של אבל, אבל הרמב״ם בכל זאת כותב פרק ה' הלוך א' מלכות תעניות,
יש שם ימים שכל ישראל מתענים בהם משום הצורות שאירו לאבותינו, לעורר הלבבות ולפתוח בדרכי התשובה. הרי לנו להדי ברמב״ם, כאשר אנחנו מתאבלים על חרבן בית המקדש, זה גם המטרה התכלית לעורר הלבבות ולפתוח בדרכי התשובה, כדי שהקדוש ברוך הוא יחוס עלינו ויבנה לנו את בית מקדשנו ותפארתנו. ולכן מובן שיש תחומים שבהם החמירו בתשעה באב, כמו ביום הכיפורים, לא רק כחומרה בעלמא, אלא גם משום שבתשעה באב יש משהו שיונה גם מיום הכיפורים, וזה לעורר הלבבות ולפתוח בדרכי התשובה. מכל מקום, הטענה של המיכס חינוך והבריסקרוב הוא, איך יכול להיות אם איסור רחיצה בתשעה באב זה רק משום אבילות, איך יכול להיות שתפל חמור מן העיקר, אבל מותר לו לרחוץ פניו, ידיו ורגליו, ולתשעה באב אסור להושיט אצבעו במים, ולכן המסקנה שלהם, איסור רחיצה, שני דינים יש בו, גם מצד יום כיפור וגם מצד אבל. באופן כללי אני מסתייג מכל הרעיון של שני דינים, אלא אם כן יש ראייה מפורשת, אבל אני תמיד מעדיף דין אחד מורכב מאשר שני דינים פשוטים. והתלמידים הוותיקים שיושבים מולי כבר שמעו את זה ממני לא פעם, אני מסתייג מכל המערך של שני דינים. ולכן אני תמיד אומר, אנחנו צריכים להתרגל ללמוד בישותם ופשטותם של דברי רבותינו הראשונים, ושאלה זו כבר נשאלה על ידי הריטב"א בתענית דף יוד גמר. והריטב"א ושואל, למה בתשעה באב אסור אפילו לנגוע במים, להושיט אצבעו במים, כאשר אבל אין חומרה יתרה כזו? והריטב"א מתרץ תירוץ מאוד פשוט, משום שאבילות נוהגת שבעה ימים, וזה גזירה שאין רוב הציבור יכולים לעמוד בו. חז"ל לא רצו להכביד ולהחמיר על הציבור לאסור לשטוף פנים או ליטול ידיים שבעה ימים, מה שאין כן בתשעה באב שיום אחד אפשר להחמיר יותר. למדנו מדברי הריטב"א שאין שני דינים ואין להוסיף על דברי הברייתא. ואם בברייתא כתוב להדיא תנו רבנן, כל המצוות הנוהגות באבל נוהגות בתשעה באב, למה להוסיף על דברי הברייתא? וחמשת העינויים של תשעה באב לא יונקים מיום הכיפורים, אלא דווקא מאבל בלבד. והתחום היחיד שאנחנו מוצאים שבתשעה באב החמירו כמו ביום הכיפורים, זה רק בתחום של התענית בלבד. התענית. ולכן שתי הלכות, עוברות ומניקות, משלימות ומתענות בתשעה באב כשם שמתענות ביום הכיפורים, לילו קיומו, ויש גם תוספת בתשעה באב כמו תוספת ביום הכיפורים. הלכות האלה נוגעות לצום, לתענית. אבל חמשת העינויים בתשעה באב זה לא מצד הדמיון בין תשעה באב ליום הכיפורים, אלא משום אבלות בלבד. אז איך יכול להיות שתשעה באב יותר חמור מאבל? כבר מסביר הריטב"א, כן, יכול להיות. בפרטים לא רצו להחמיר באבלות כי זה שבעה ימים, מה שאין כן בתשעה באב שאיננו אלא יום אחד. ולא כדברי מנחת חינוך. הבחירה בשתייה הייתה באמת המולד באבלות איסור אכילה. אז השאלה נשאלת, אז איך הברייתא אומר, כל המצוות הנוהגות באבל נוהגות בתשעה, אסור באכילה ושתייה, הלא אבל מותר לו לאכול ולשתות. אז שוב, לא מצינו בדברי הראשונים מי שיאמר ש הסיבה שלא גזרו איסור אכילה ושתייה באבל זה משום שזה שבעה ימים. מאוד סביר כך, אי אפשר לתענות שבעה ימים. בירושלמי במסכת חלה מסופר על אביו של רב שמואל בר יצחק, שהחמיר והתענה ביום הכיפורים יומיים משום ספק דיומא, וביום השני הוא מת. כך מסופר בירושלמי. סכנה לאדם לתענות יומיים. וקל וחומש אי אפשר לתענות שבעה ימים. אז יכולנו לתרץ בסגנון הריטב"א, מדוע נחמירו בתשעה באב שלא יושיט אצבעו במים
אבל לא החמירו כל כך, כי זה יום אחד וזה שבעה ימים. שלום הורתד את אותו דבר לגבי איסור אכילה ושתייה. אבל ברחיצה אנחנו מוצאים איסור רחיצה גם באבל וגם בתשבה, ולכן יותר סביר לומר בפרטים החמירו בתשבה ויותר, כי זה יום אחד. אבל דבר שלא מצינו כלל באבל איסור אכילה ושתייה, לא סביר שבתשבה זה אסור משום דיני אבלות. אבל מכל מקום, אני עדיין אומר, כן, בתשע וב אסרו לאכול ולשתות מה שאין כן באבל, אבל גם האיסור הזה משום אבלות הוא. ויש שמתענים בגלל אבלות, אף על פי שאבל איננו אסור באכילה ושתייה. למשל, כמה סוגיות בש"ס, יום שמת בו אביו נהגו להתענות. וכך כתוב בשכנוח בסימן תוף קוף עין ה, יום שמת בו אביו אסור באכילה ושתייה. רובד העלמה לא נוהג להתענות במה שאנחנו קוראים יורצייט. יורצייט זה מילה ביידיש, אני חושב, אבל גם בלשון קודש אנחנו משתמשים בהגדלה הזו. יום שמת בו אביו, לפי השכנוח, לפי הגמרא, אדם אמור להתענות. חסידים במקום להתענות מגיעים בבוקר לבית הכנסת, הם בקבוק וויסקי והם חבילת עוגיות וכולם שותים לחיים. צום מעניין, דרך מעניינת להתענות. אני חושב שגם רוב הספרדים לא מתענים ביום השנה למות הורים, תתקנו אותי אם אני טועה. אני חושב לא מתענים. רבי עקיבא איגר לא היה חסיד, ובצוואה שהוא כותב לבניו הוא כותב, אני לא רוצה שתתענו ביום מותי, אלא להרבות בתלמוד תורה ולא להתענות. אבל בגמרא ובשכנוח כתוב שמתענים, הרי שבכל זאת מצינו צום כביטוי לאבלות. ולכן שוב מסתבר לומר, בגלל שאבלות שבעה ימים, ולכן לא אסרו אכילה ושתייה, מה שאין כן, יום שומד בו אביב, מה שאין כן, תשעה באב. מסקנתי, שאמרתי לפני מספר דקות, אני לא חושב שיש שני דינים באיסור רחיצה, דין אחד, אבלות. ומה שלמדנו, שבתשע באב החמירו כמו ביום הכיפורים, זה אך ורק לגבי הצום. וזה מביא אותי לדקדוק בלשונו של הרמב״ם בפירוש המשנה. ואני מחפש בספר שלי איפה הבאתי את לשונו של הרמב״ם. אז בפירוש המשנה, סוף מסכת תענות, תענית, כאשר המשנה אומרת מה האסונות שקרו בשבוס ובתמז, ומה האסונות שפקדו את עמנו בתשעה באב, ואני מצטט את לשון הרמב״ם. וממש אתה חייב לדעת, כי כל המצוות הנוהגות באבל נוהגות בתשעה באב, ועוד יתבארו הלכות אבל במקומם. ודין תעניתו כדין תענית צום כיפור. רוצה לומר שעשו ברקיצה בשיחה בניל הססנל בתשם שמיתו, מוסיפים אחורה לקודש. אז כותב הרמב״ם, דין תעניתו כדין צום כיפור, רוצה לומר שעשו ברחיצה ושתייה, רחיצה ושיחה, נילס הסנדל. האם יש ללמוד מדברי הרמב״ם שאיסור חמשת עינויים זה כן מחומרת יום כיפור? שהרי הוא כותב, דין תעניתו כדין תענית צום כיפור, רוצה לומר שעשו ברחיצה ושיחה, נילס הסנדל. אני חושב שזה טעות. כוונת הרמב״ם פשוטה. הרמב״ם כותב שתי הנחות יסוד ממה שאתה חייב לדעת. א', כי כל המצוות הנהוגות באבל נוהגות בתשע באב. ב', דין תעניתו כדין תענית צום כיפור. רוצה לומר חוזר לא', רוצה לומר שעשו ברחיצה בשיחה אני לססן לטש משמית או זה משום אבל, מוסיפים אחורה לקודש, זה משום דין תעניתו כדין צום כיפור. ולכן שתי הלכות היסוד שבתחילת דבריו מסבירים את שתי הלכות שבהמשך דבריו. רוצה לומר, עשו ברחיצה שיחה כדומה משום
אבל מוסיפים מחולל הקודש, תוספת מחולל הקודש מצינו ביום כיפור, ומשם זה מגיע לתשעה באב. ואני חוזר אומר, דין תעניתו, לשון הרמב״ם, דין תעניתו כצום כיפור, התעני. הדמיון בין תשע באב ליום כיפור נוגע רק לתענית. ההלכות שכתובים בשולחן ערוך. לאלוקי יוימוי, עוברות ומניקות, תוספת מחול על הקודש, זה מדין יום כיפור. אבל חמשת עינויים מדין אבל כמפורש בברייתא. נשאלתי פעם שאלה מעניינת. אדם הרגיש באופן קיצוני, הרגיש רע, הרגיש שהוא חייב לשתות, ובתשע באב לא צריך חודש שיש בסכנה. תו קופנון דלת סיביו כתוב, חיה כל 30 יום, יורדת כל 30 יום, וחולה, אף על פי שאין בו סכנה, אינם חייבים לצום בתשע באב, ובמוקם חולי לא גזרו רבנן. איך מגדירים חולי בתשעה באב? הרחתי בספרים שלי בשאלה מעניינת. אנחנו מוצאים בכמה תחומים בהלכה שהקלו לגבי חולים, אפילו חולה שאין בו סכנה. ביום הכיפורים רק חולה שיש בו סכנה מותר לו לשבור את הצום. אבל בתשעה באב התירו גם חולה שאין בו סכנה. עוד למדנו במקור הדברים בפסחים חב דל עמוד ב', חולה שאין בסכנה מותר לו לכל מחלות האסורות מדרבנן. אז בשאר ההלכות איך מגדירים חולה שאין בו סכנה? בהלכות שבת למדנו שין חב חצי פיוט זין, חולה שאין בסכנה התירו לו אמירה לנוכרי, ובהלכות שבת יש הגדרה ברורה מה זה חולה שאין בו סכנה. כותב השכנוך נפל המשקף, הרמו"ר כותב חולה כל גופו. והסברתי הרבה פעמים, אני לא חושב שיש כאן מחלוקת בין הבית יוסף להרמה. הרמה באה להסביר את הבית יוסף, אומר בית יוסף נפל המשקף. נפל המשקף זה מושג יחסי. יש אנשים המצב הטבעי שלהם הוא מאוזן, לא מאונח. רק תיתן לו אליבי, רק תיתן לו תירוץ, והוא ישמח ליפול למשקף. הוא מרגיש יותר נוח כשהוא מאוזן מאשר כשהוא מאונח. יש אנשים היפראקטיביים, כל עוד נשמתו באפו הוא יתרוצץ ולא יכול לשכב במיטה. ולכן כאשר השכנוך כותב נפל המשקף, זה מושג יחסי. איך מגדירים נפל המשקף? אומר הרמו הגדרה אחרת, אבל זה בעצם ההבנה של נפל המשקף, חולה כל גופו. כאשר יש תחושת חולי כללי, כאשר אדם יש בו מכה באצבע, אז כואב לו משהו, אבל זה לא תחושת חולי כללית. חולה כל גופו זה כמו בשפעת, כמו בחום גבוה. אדם מרגיש חולה, זה לא שכואב לו האוזן או כואב לו השן או כואב לו האצבע, אלא חולה כל גופו. וכך הרמו מבין את המושג שנפל המשקף. נפל המשקף זה אדם שלא יכול לתפקד, הוא חלוש מדי, הוא לא יכול לתפקד רגיל, הוא חולה, אדם חולה שוכב במיטה. אז מה ההגדרה של חולה שאין בו סכנה לגבי תשעה באב? כי בהלכות תעניות אין הגדרה של חולה שאין בו סכנה, רק בהלכות שבת. זה ויכוח בין גדולי הזמן, ואני הבאתי מתשובת הרמ"א המקור החשוב ביותר, דין שאר ההלכות כדין שבת. וגם בתשעה באב חולה שאין בו סכנה פטור מן הצום, אבל ההגדרה נפל המשקף. או לחילופין, חולה כל גופו. אז כאשר אדם, הרבה פעמים, אני נשאל שאלות כאלה בכל שנה ושנה, וזה תמיד חוזר על עצמו. אדם בתשע באב מרגיש ממש רע, והוא בא לשאול, האם אני חייב לצום? ואני תמיד מסביר.
תקנת נביאים שנצום בתשעה באב כדי שלא נרגיש טוב, שיהיה ברור. אנחנו לא צמים כדי להרגיש טוב, אנחנו צמים כי אנחנו לא אמורים להרגיש טוב בתשעה באב, וזו ההשתתפות שלנו בחורבן הבית. אתה לא אמור להרגיש טוב, ולכן אל תתלונן בתשעה באב, אני לא מרגיש טוב. לכן אנחנו מתענים כדי שלא תרגיש טוב. אבל כאשר אדם מרגיש משהו קיצוני מעבר למה שהוא רגיל להרגיש בצום, בימי הצום, ולפעמים משהו קיצוני, הוא צם שנים רבות, והוא יודע איך הוא בדרך כלל מרגיש בצום. קצת כאב ראש, קצת חולשה, אבל יש לו בחילות והוא מקיא והוא מרגיש ממש לא טוב, אז לכאורה זה הגדר של חולי, של חול הכל גופוי. נפל למשכב, פתום על הצום. אבל הוא חושב שהם יתירו לו להתקלח מקלחת קרה, אז הוא לא יצטרך לשתות. האם נתיר לו להתקלח, שזה איסור רחיצה, כדי שלא יצטרך לשתות? האם איסור רחיצה קל יותר מאיסור אכילה ושתייה? שניהם נסו. אז ביום הכיפורים ברור, אכיל ושתייה זה קראת. חמישה עינויים נחלקו ראשונים אם זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן. ולכן ביום הכיפורים ודאי שנקל ברחיצה על מנת למנוע צורך לשתות. אבל בתשעה באב אולי דין אחד לשניהם. האם יש משמעות בעובדה למה שלא נלמד תשעה באב מיום הכיפורים? אם ביום הכיפורים אכיל ושתייה זה קראת ורחיצה זה רק לאו, אולי אפילו רק איסור דרבנן לפי מקצת ראשונים, אז האם די בכך ללמד גם על תשעה באב שעדיף שיתקלח מאשר שישתה? או שמה, מה זה קשור? יום הכיפורים זה יום כיפורים, אבל תשעה באב זה איסור, ובתשעה באב דין רחיצה כדין שתייה. אז יש מחלוקת מרתקת בין הרמב"ן והתוספות. סבורים התוספות במגילת דף ה' עמוד ב', שמצד תקנת הנביאים דין אחד לתשעה באב ולשבוע סבת אמס, צום גדליה ועשרה בטבת. וגם תשעה באב נאסר אך ורק אכילה ושתייה, ולא רחיצה ושאר העינויים. רק לאחר חורבן בית שני, כשראו חכמי ישראל שהיום הזה הוא יום מר ונמהר, וזה לא מקרה בעלמא שאיבדנו את שתי המקדשות באותו יום, רק אז החמירו בתשעה באב לאסור בכל חמשת העינויים. אז לפי התוספות גם בתשעה באב איסור אכילה ושתייה חמור מאיסור רחיצה, כי אכיל ושתייה זה תקנת נביאים, דברי קבלה, הנביא זכריהו, אבל איסור רחיצה זה רק מדברי סופרים, ודברי קבלה חמורים מדברי סופרים. הרמב"ן בתורת האדם יש לו איפכא מסתברא, ממש סברה הפוכה מהתוספות, והוא סבור שמצד תקנת הנביאים כל ארבעת הצומות היו אסורים בכל חמשת העינויים, וכל ארבעת הצומות היו יממה שלמה, 24 שעות. ורק בזמן בית שני ולאחר חורבן בית שני הקלו ביתר שלושת הצומות, ותשעה באב נשאר בחומרתו מאותה סיבה, כי שתי המקדשות חרבו בו. אז לדעת הרמב"ן, כאשר הנביאים אסרו, הם אסרו כל חמשת העינויים וגם איסור אכילה ושתייה. אז לדעת הרמב"ן לכאורה מידת החומרה שווה. אבל אולי עצם העובדה שלאחר חורבן בית שני יתר שלושת הצומות הקלו לגבי רחיצה ואיסור אכילה ושתייה נשאר בעינו, האם די בכך להוכיח שאכילה ושתייה חמור יותר מאשר רחיצה? אז לפעמים יש שאלות יפות
כדי לפלפל, כדי להגדיר, כדי לחדש, אף על פי שהן לא ריאליות. והשיבותי למי ששאלו את השאלה הזו, היא לא שאלה אמיתית, היא שאלה יפה, אבל לא אמיתית. משום שכאשר אדם מרגיש כל כך רע והוא מרגיש צורך לשתות, זה התייבשות. מקלחת לא יעזור לו. כשאתה עושה מקלחת עם כל הרצון, אבל המים לא חודרים דרך האור לתוך הגוף, וזה לא מונע התייבשות. הוא ירגיש יותר טוב לרבע שעה, לעשרים דקות, לחצי שעה, אבל הבעיה היסודית שלו שהוא התייבשות, המקלחת לא יעזור לו. ולכן, למה נטיל את קלח כשבלאו הכי נצטרך אחר כך להטיל או לשתות וזה לא יעזור לו במאומה? אז אני אומר, לפעמים יש שאלות יפות ש... כמו השאלה הזו, ואנחנו לוקחים את זה לכיוונים שונים לפרפר בהלכה, אבל היא לא שאלה אמיתית, משום שכאשר אדם מתחיל לסבול מהתייבשות והוא מרגיש צורך חיוני לשתות, מקלחת לא תעזור לו, כי זה לא פותר את הבעיה של התייבשות. אבל השאלה, שאלה מעניינת ושאלה יפה. אז אנחנו חוזרים להלכה היסודית של איסור אכילה ושתייה פלוס חמשת העינויים בתשעה באב, וחלקנו על המחסכנת והבריסקרוב, אני לא חושב שיש שני דינים. חמשת העינויים אסורים לא מצד חומרה תשעה באב כיום הכיפורים, החומרה הזו מתבטאת אך ורק בתענית. חמשת העינויים מגיעים לתשעה באב דרך הצומות, וכדברי הברייתא, כל המצוות שנוהגות באבל, נוהגות גם בתשעה באב. אז ציטטתי את לשון השולחן ערוך. חולה לא צריך עומד. ביום הכיפורים צריך עומד, צריך לשאול רופא. האם יש סכנה? האם די לו פחות מכשיעור? בתשעה באב אין דין שיעורים. מי שצריך לאכול ולשתות, צריך לאכול ולשתות. ויאף על פי כן יש קידוש בחתם סופר, תשובת חסם סופר אור החיים סימן קנון וב, או שם הקנון זין, אומר חתם סופר, והוא מספר ששנה אחת בתשעה באב הוא לא הרגיש טוב והוא נאלץ לאכול ולשתות, ומסופק היה האם הוא יכול לעלות לתורה במנחה או כמנהגו, כי בשולחנו כתוב בשנות בצום של בהב, שני חמישי ושני, מי שלא מתנה לא יכול לעלות לתורה. והצום זוהב וכותב, משום שלא רצה לסמוך על הפסק של עצמו, כי הוא נוגע בדבר, ולכן הוא שאל את הבית דין שהם יפסקו לו, והוא כותב שלוש ספרות, שבתשעה באב, גם מי שלא מתענה, כי הוא נאלץ לאכול, כי הוא חולה, עדיין יכול לעלות לתורה. סברה ראשונה, שני חמישי ושני, אם אתה לא מתענה, זה כמו כל יום אחר. ולכן איך אתה יכול לעלות לתורה? אבל בתשעה באב מדובר ביום שחרב בו הבית, ביום שאנחנו אבלים, ביום שאומרים קינות, ולכן גם מי שלא יכול להתענות, אבל זה עדיין תשעה באב. סברה שנייה, אף על פי שהוא צריך לאכול ולשתות משום שהוא חולה, אבל עדיין הוא נוהג איסור רחיצה ושיחה וטש משמטו ונעילה ססן, ולכן הוא בכלל מצוות היום. סברה שלישית, שהיא המחודשת ביותר, כותב החתם סופר, אף על פי שבתשעה באב אין דין שיעורים, אבל אסור לו לאכול ולשתות יותר מן הצורך הרפואי, ולכן אם לדעת הרופאים הוא צריך לשתות, אסור לו לאכול. ואם די לו באכילה מועטת, אסור לו לאכול אכילה מרובה. ולכן גם חולה שנאלץ לאכול עדיין הוא בכלל המתענים. מחדש החתם סופר, לא צריך שיעורים, אבל עדיין היתר הוא היתר מוגבל. רק מה שחיוני, לפי מצב בריאותו, אבל לא יותר מזה, וזה חידוש של עצם סויפה. רב חיים בריסקי מדייק משך הנוח שלו כדברי החתם סופר. בסעיף שציטטתי, תו קוף נון דל ציבוב כתוב, חולה בתשעה באב לא צריך עומד,
אלא מכילים אותו מיד, ובמקום חולי לא גזרו רבנן. ורב חיים מדייק, במקום חולי לא גזרו רבנן, לחולה אין תשבו. מסופר שמישהו פעם סיפר לבריס קרוב, וזה סיפור משעשייה, כמו כל הסיפורים של בריס. מישהו סיפר לבריס קרוב, הרופא אמר לי שאני צריך לצום, אבל אני בכל זאת מרגיש יחסית טוב, ואני מתכוון. הרופא אמר לו שהוא צריך לאכול, אסור לו לצום, אבל הוא אמר לבריס קרוב, הוא בכל זאת משתדל, והוא מקווה שהוא יוכל לצום. אמר לו בריס קרוב, מצוין, אבל אל תשכח קבול הסטרס במנחה בערב תשע בר. ובריס קרוב התכוון לומר לו, אם אתה רוצה לצום, כל הכבוד, אבל תדע לך שזה תענית יחיד, זה לא תענית ציבור. משום שהשולחן ערוך כותב, במקום חולי לא גזרו רבנן. אם אתה חולה, ולדעת הרופא אתה צריך לאכול, אז אין לך תשע בר. ואם אתה בכל זאת מתכוון לצום, אל תשכח קבלת תענית במנחה בערב הצום. כי מי שרוצה לתענות תענית יחיד צריך קבלת תענית, כך אמר לו בריס קרוב. וזה לשיטת אביו, לשיטת רב חיים בריסקה, שהוא מדייק מלשון שחור, במקום חולי לא גזרו רבנן. אבל זה לא מתיישב בדברי החתם סופר שכותב, גם חולי שצריך לאכול בתשע באב, היתר מוגבל, רק לפי הצורך. ואם הבעיה שלו זה בעיה קהילתית למשל, או חשש התייבשות, אסור לנחול, אף על פי שמותר לו לשתות, וזה לא כשיטת רב חיים מבריסק. רב חיים אומר שאתה לא יכול לשאת על המצווה, כאילו אתה יכול לשאת על הכיסא, כאילו? אין לו תשע באב בכלל? לא, ודאי ששאר דיני אבלות נוהגים בו. העובדה שהוא יכול לשש בסכונה לא מתאים לו להשתשע בפלפול בדברי תורה, ודאי ששאר דיני אבלות נוהגים בו, אבל בכל הנוגע לאכילה ושתייה, אין לו דין צום. אבל ודאי ששאר דיני תשע באב, דיני אבלות, יתר דיני אבלות, ודאי שנוהגים בו. מה? לפי הספרות האחרות של אחסם סופר, הוא עולה לתורה. כי אחסם סופר כותב שלוש ספרות. לפי הסברה שהוא עדיין צריך להתענות, לפי רב חיים בריסקה, הסברה הזו נופלת. כי אם הוא חולה, אין בו דין תענית. אבל לפי הסברות האחרות, הוא עדיין יכול לקנות לתורה. אז היום הפלגנו מעניין לעניין בדיני תשעה באב. הנביא זכריהו, מקור יחיד בדברי הנביאים לארבעת הצומות, ודווקא בהקשר חיובי, אומר הנביא זכריהו בפרק ח', צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיו לבית יהודה לססון, לשמחה ולמועדים טובים. ואני פסקתי פסק הלכה, בדרך כלל אני לא מקפיד מי שחולק עליי, כך היא דרכה של תורה, אני אומר מה שאני אומר ואינני מקפיד אם חולקים עליי, זה טבעי, כך היא דרכה של תורה. אבל הפסק הזה אני אתעקש ואני לא אבטל עליו. אומר הנביא זכריה, לעתיד לבוא, בקרוב בימינו, הימים האלה יהיו ימי ססון ושמחה ומועדים טובים. רבי יוחנן אומר במגילת דפי, אילו אני הייתי אז בימי החורבן, אני הייתי סבור שצריך לתנות בעשירי באב ולא בתשעה באב, כי בעשירי נשרף רובו של היכל. ולמה חכמים בכל זאת גזלו צום ואבלות בתשעה באב? התחלת דפורנות, כי בתשעה באב אחר הצהריים הציתו את האור בבית המקדש והשריפה החלה. לעתיד לבוא, כאשר הימים יהיו לבית יהודה לססון ושמחה למועדים טובים, באיזה יום נחגוג? באיזה יום נרקוד ונשמח ונאכל ונשתה? בתשיעי או בעשירי? מצד אחד מסתבר כדברי רבי יוחנן, בעשירי נשרף רובו של היכל. למה תקנו צום בתשיעי? התחלת דפורנותא, אבל עתיד לבוא לא יהיה פורנות, יהיה רק שמחה. אז מסתבר שנשמח בעשירי. אבל מאידך, אותם הימים שהם ימי אבל, הן אשר יהפכו לימי שמחה. ובפועל אנחנו מתאבלים בתשעה באב, אבל לא בעשירי באב. אז איזה יום לעתיד לבוא יהיה ימי שמחה?
אז אני פוסק לעתיד נזכה לשני יומים טובים משרתי שלום, כשם שיש שני ימים טובים של ראש השנה, יהיה לנו שני ימים טובים של תשעה באב. אנחנו נשמח בתשיעי, כי היום הזה אמור להפך מעבר ליום טוב. נשמח בעשירי, משום שבו ביום נשרף רובו של היכל. אז אני לא יודע, בינתיים הלכה הזו עדיין לא נוגעת על אוכל המייס, כאשר שאלה תינגן על אוכל המייס, אני לא בטוח שישאלו אותי. אבל אני בכל זאת אשתדל לפרסם את הפסק שלי, ולא יודע בכל הדרכים שיש לנו, ואני מקווה שמשה רבינו יסכים איתי, לא יודע. אני יכול רק לקוות של עתיד לבוא, לא יהיה לנו יום אחד של תשעה באב, אלא שני יומים טובים של תשעה באב, כך נראה לעניות דעתי. ואני מקווה שכך יהיה. אז מחר בלילה זה כבר תשעה באב. אולי הקדוש ברוך יכול לעשות הכל בדרך נס. מי ייתן שהימים יהיו לנו לששון ולשמחה ולמועדים טובים. אז מאוד התפרסם בימים האחרונים מה שפלוני אלמוני, לא יודע מי זה פלוני אלמוני, אמר שהשנה הקודש ברוך הופך לנו את שמחת תורה לתשעה באב, אנחנו מקווים שיהפוך לנו תשעה באב לשמחת תורה. מגיע לנו, כי שמחת תורה השנה נהפך לנו מיום טוב לעבר, אז יהיה רצון שהתשעה באב יהפך מעבר ליום טוב. אז הימים הם ימים קשים, ועדיין, עדיין המלחמה משתוללת, וכמעט בכל יום יש חללים, חיילים צעירים, אזרחים בצפון, טרור משתולל ברחבי הארץ, שהקדוש ברוך ירחם עלינו, והמלחמה הזאת תיגמר בקרוב ותיגמר בטוב, והקדוש ברוך ידביר אויבינו תחתינו. אז יהיה רצון שנזכה לדברי הנביא זכריה, צום רביעי וצום החמישי, צום השביעי וצום העשירי יהיו לבית יהודה לששון ולשמחו ולמועדים טובים בביאת משיח צדקנו במהרה וימינו אמן.